עכשיו עושה מעשה אסור מהתורה, התשובה היא אפשרות אחת, כן. אפשרות שנייה, לא. כל האיסור זה איסור דרבנן. אתה לא עובר מהתורה, ואתה לא מבטל עשה מהתורה, אבל מדרבנן אתה עובר על איסור. אפשרות שלישית, מותר לחלוטין. כאשר כתוב לי אינו עובר עליו, זה לשון מבלבלת. היא בעצם מעדיפה להגיד לי את מקורו של הדין בעניינו ביחס לדאורייתא, אבל לא נותנת לי את ההסבר הפשוט ביחס לדרבנן. וזה באמת מה שעושה הגמרא. אמר, בזרע המערב אינו עובר עליו ומותר. מכירים בשבת את אינו עובר עליו ואסור, או פטור אבל אסור, נכון? זאת אומרת, אינו עובר עליו לא נותן לי את האמירה. עכשיו, בואו נחזור מה התפקידה של המשנה של רבי. בדרך כלל בעולם המשניות הקלאסי, המגמה המרכזית היא ארוך לפני שולחן אורות, זאת אומרת לתת את הדינים, ובדרך העריכתית, בהוספת הידידים, המשנה היא ספר מאוד עשיר. אבל בתפקיד הבסיסי זה להביא את המחלוקות הדיניות בכל דבר. אבל מה הבעיה בדין הזה? שהוא יותר מתעסק בלהגדיר לי את הדאורייתא, ולא מגדיר לי את למעשה. אני לא יודע מה להוציא מפה. עכשיו, יותר מורכב מזה. מילא כחל, אני מבין, אינו עובר עליו, נגיד, אינו עובר עליו ומותר. אבל לב אינו עובר עליו ומותר? מישהו חושב שאפשר לאכול את הדם? מותר לאכול את דם הלב בלי לקרוע וכו' וכו'. האם זה דם שונה מדם תמצית? נגיע אליי כשנלמד דיני מליחה וכו'. ההבדל בין דם תמצית, דם איברים, לא נתעסק כרגע. אבל כשעושים מקבילה בין כחל ללב, זה כבר נהיה יותר מורכב. עכשיו, עוד יותר מורכב מזה, זה רש"י. מה רש"י אומר? שימו לב איך הוא מאמין בפשט המשנה. אני חושב מדאורייתא מותר לכתחילה באכילה, אם ישלו מהמדרבנן אפילו נסחט ויצא אסור. זאת אומרת, לאכול מדאורייתא. תראו, מדרבנן אסור. אחרי זה בלב, מה הוא אומר? מה? זה דעת רב, כן. ברב הוא אומר שמדרבנן גם לא נאסור, זה רב ומותר. רב אומר אינו עובר עליו ומותר לחלוטין. נראה אחרי זה שבשר שחוטה, חלב שחוטה הוא כן אסור דרבנן, אבל במצב של כחל שלא הוציא אותו וכו', בסדר. אבל בלב, האיסור היותר לחצי שיעור אסור מהתורה. אבל זה חצי שיעור. מאיפה מביא רש"י את ההסבר של החצי שיעור? 100, אולי אחד לא יותר מחצי שיעור. מי יכול לתת לי הסבר? למה בלב זה חצי שיעור? או יותר נכון, באיזה לב התעסקה המשנה לפי רש"י? פחות מכזית של עוף. או, של עוף. לכן רש"י, תחזרו למשנה ותראו מה רש"י כותב, על איזה לב מדובר פה? לב העוף. למה זה לב העוף? כי רק בלב העוף יש חצי שיעור. אם זה לב בהמה, הרבה יותר משיעור. ולכן כדי להסביר את המשנה, על בסיס ההסבר של לעשות הקבלה בין כחל ללב, אני חייב להעמיד את המשנה בעוף, ובעוף זה חצי שיעור אסור מהתורה, ועדיין זה יהיה אינו עובר עליו ואסור דאורייתא. אז למה בכחל זה אינו עובר עליו ומותר? הרי שניהם באותה משנה כתובים באותה שפה. אפשר להגיד, כמו שהלב אינו עובר עליו ואסור מהתורה, ואם זה היה לב בהמה וחייב עליו מהתורה, ככה גם הכחל אינו עובר עליו ואסור מהתורה. שאנחנו כבר בבעיה פרשנית. למה המשנה כתבה לי הקבלה בין שני הדינים האלו כאשר שמיים וארץ ביניהם? שהמוסכמה בכחל היא חלב שחוטה מותר מהתורה, ואז מדרבנן הוא אסור וכו'. ואילו בלב אדם ודאי אסור מהתורה, בין בעוף בין בבהמה. אלא שבעוף זה יהיה חצי שיעור, ובבהמה זה יהיה חיוב ממש. וזה בעצם מה שגם הגמרא שואלת על רב. והנתנן אינו עובר עליו, מי עבור דעשר, העיק האיסור. כשאנחנו מפרשים, אומרת הגמרא, את המונח אינו עובר עליו בדרך כלל, אנחנו אומרים אינו עובר, אבל יש איסור. זאת אומרת, פתאום עכשיו אנחנו מבינים איך המשנה הופכת להיות מה שנקרא ספר חי בגמרא. צריך להסביר על איזה מציאות היא דיברה. אחרי שנסביר איזה מציאות היא דיברה, אנחנו חייבים להעמיד מצב שבו אינו עובר עליו. אז אינו עובר עליו חייב להיות
לב, שיש בו פחות משיעור. בלב באמת עובד המנגנון הזה, אינו עובר מהאיסורי כמדאורייתא. ואתה רב, לא רק שאתה לא אומר שאיסור המדאורייתא, אלא מה אתה אומר? מותר לחלוטין. זה כבר הפלגה יתרה. זאת אומרת, להוציא את דינו של רב מהמשנה זה מאוד קשה. אלא מה הפשט? שככל הנראה רב לא הוציא את דינו מהמשנה. רב אומר על המשנה אינו עובר ומותר. למה? כי הסכמת כולי עלמא שחלב שחוטה הוא דרבנן. ואם חלב שחוטה הוא דרבנן, אז מראש ההקבלה בין לב לחלב, לכחל, לא יכולה להיות מלאה. היא יכולה להיות רק לשונית ולא דינית. זה מגיעה חיצונית לתוך העניין? כן. אני אומר, אם לא היה את זה, היינו בבעיה, כי היינו מקבילים את זה ללב. בלב פשוט שמדובר על דם אסור, ואם זה דם אסור מהתורה, אז אני בבעיה לבוא ולדמות אותו לכחל. עכשיו, איך אני יודע שמתבסס על מידע החיצוני? יש את הסיפור של הרב נחמן. בדיעבד, קשה. יותר מזה, הרב נחמן זה לכתחילה, תעשו לה שיפוי. זאת אומרת, בעצם, כשהגמרא עונה את התשובה שאני עונה עכשיו, זה כבר תשובה מתבקשת. למה היא מתבקשת? כי לקרוא באופן פשוט את המשנה אינו עובר ומותר זה אפשרי פרשנית. אבל כשנכנס לך הלב לתמונה, זה כבר נהיה יותר מורכב. שיש הקבלה בין כחל ללב. ולכן התוצר בעצם הפרשני הוא פה, שכשרב אומר אינו עובר ומותר, הוא מסביר את רבי על בסיס השפה שרבי הביא. עכשיו גם תבינו למה אפשרי להגיד דבר כזה. רבי בעולם המשנה יצר מערכה דינית, אבל בתוך הכתיבה, הלשון שהוא השתמש, הוא יצר לנו עולם עשיר מאוד שמנסה לתת לנו מה שנקרא פתח לבירור ומחשבה. כשאתה אומר אינו עובר עליו, האדם שהיה קורא את המשנה באופן פשוט, מה הוא היה אומר? לא עשה איסור. האם הוא כן מותר או אסור? תבוא תגיד לי אחרי זה שאסור. ולכן פרשנית זה אפשרי. הלב, למה הוא נותן לו מקום? אז לך תחפש אם יש עוד משנה שאוסרת את הלב. משנה שמתייחסת לדם האיברים. עכשיו, אם מצאת, אז את הלב אתה תתחייב להסביר כאסור. את הכחל אתה תסביר כמותר. ולכן יצא לך מקום שבו תתבונן במשנה של רבי ותראה איך אפשר לכתוב שני דברים ביחד בלי שהתוקף הדיני של שניהם יהיה זהה. ולמה לעשות דבר כזה? כי כמו שראינו בתחילת בשר וחלב, רבי לא רוצה לוותר ספציפית בבשר וחלב על יסודות הדאורייתא. זה מאוד מעניין. רוב דיני רבי במשנה לא מתעסקים ברובד הדאורייתא. עוד יותר מזה, ודאי לא מביאים את דרך דרישת התורה בדין. ובבשר וחלב, לא רק שהוא מתעסק בתוקף הדאורייתא, אלא הוא מביא גם את הדרך לימוד של כל אחד מהדעות בבשר, חלב, עוף ובהמה, ועכשיו גם הוא מדבר איתי על היסודות של אינו עובר למול מותר וכו'. אנחנו הסברנו את הסיבה לזה, או לפחות את הסיבה שאנחנו ראינו, מהי סיבתו של רבי איננו יודעים, זה העולם האדיר והמפותח של דרישת התורה שקיים בבשר וחלב, ועוד יותר מזה, אמרתי כדוגמה שבמחלוקת הגדולה עם ענן, אחד מהיסודות מחלוקת הייתה בשר וחלב. האם ניתן לקרוא את התורה ללא מערכת דרישת התורה בפרשנות הבנת התורה עצמה על בסיס דרישה? כי מגדי בחלב אמו אתה לא תגיע לבשר וחלב אם לא תקרא את הדבר הכתוב בהווה ותבין את העסקים וכו' וכו'. ולכן אני חושב שהיסוד פה שרבי מטמיע את היסוד בשר וחלב זה כי באמת מבחינת נפח ההתעסקות של איך יוצא איסור בשר וחלב מהתורה יש לו משקל מאוד גדול בתורה. אם זה מה שדיברנו בדרישה של בשר וחלב יותר שהגדי בחלב אמו, ואם זה למי שמכיר את הרצף של הדפים הם למסורת או הם למקרא, אחד המרכזיים שבהם מה זה? חלב או חלב. תקרא את זה בצרק, זה בשר בחלב, תקרא את זה בקמץ, זה בשר בחלב. זה שתי איסורים אחרים לחלוטין. ואם אני הולך לבשר וחלב, לכל מקום שאני לא אלך, הוא מראה לי יסודות של מה זה לקרוא תורה שבכתב ולנסות לחיות אותה להלכה למעשה.
ולכן הם ממשיכים בעצם בדין שלנו של כחל, לא לשווא אמרתי לכם, הדין של כחל הוא איזוטרי מבחינת הקיום למעשה, אז מצאנו מישהו שכן אוכל בסדר, שנגיע לאותם יסודות נדון אם זה כשר או לא, אבל בסוף זה לא באמת הדבר הנפוץ ביותר מבחינה מציאותית, אבל מבחינה פרשנית בהבנת מהויות בשר וחלב מהתורה זה דין מאוד מלמד, זה דין מאוד משמעותי. עכשיו, מה פוסקת פה הסוגיה? זה נראה כאילו שאפשר לאכול. מה זה? אפשר לאכול. זה לא אם זה בישול, אם זה סוגיה. איפה? רק בראשונה. הסוגיה אין לך מסקנה חדשה. מה זה? הסוגיה אין לך קשה להשיג מסקנה חדשה. הבישול בכלל מגיע בקיבה בחלבה. שמה זה קיבה בחלבה? זה בדיוק המצב ההפוך. איך יש חלב בקיבה? יונק. החלב יצא. את כל תפקודו כחלב הוא עשה באופן מרבי. הוא נכנס עכשיו לעגל הקיבה שלו, עכשיו קיבה בחלבה, זה או שהעגל ינק או הדרך לעשות גבינה. איך עושים גבינה בעולם העתיק וגם בחלק מהמקומות היום? לוקחים קיבה, מעמידים בחלב ונותנים בעצם הסוג של ההפרשות של מה? גבינות קשות להרבה זמן. לא. היום, בעבר היו גם קשות, גם הכל. התהליך, בעצם גבינה קשה מתחילה מתהליך של גבינה רכה. היא מתחילה את התהליך הראשוני ואז המים יוצאים, יש לך בעצם, תקרא לזה ריקוטה, ואז אחרי זה ככל שאתה בעצם מעמיק ומוסיף וכו'. יש הבדל בין גבינות קשות לרקות, נגיד בדין חלב או נגיד סתם בחו"ל. אז גבינות קשות יש הרבה יותר בעיה בגלל הנקודות של העיזים של הפרה, לא? אני זוכר שלמד בקיבה. כן, אם לייצר נגיד של רקות ואתם קשות באותה צורה, אז גם רקות... לא, היום. היום אתה שואל? לא, היום לא, אין להם זמן לקיבות, מה? אני חושב שמישהו ישקיע בשביל גבינה לבנה בקיבה. גם קשות לא בכל המקומות עושים קיבה, יש היום הרבה, זה תכניס אנזים, וזה מה. היום הרי הכל מלאכותי, כך יין. מישהו באמת מכין יין כמו שמכינים יין. הם לוקחים, בודקים את אחוזי השמרים וכו', מכניסים שמרים טבעיים, חיצוניים אל היין. כאילו, הכל הם זה מבוקר ואיכותי ברמה שאתה רוצה, אתה לא תשקיע עכשיו מאות ליטרים של יין שילכו לך לפח. אתה רוצה לתת את המינון הנכון, אז אתה כבר לא עושה את הדברים באופן הטבעי שלהם. אבל פעם השתמשו ברכיבים טבעיים, כי זה דרך שגיבן את הגבינה. זה לא רק היה דרך לשמור, אלא לדבר. אבל הסוגיה הזאת לכאורה מה מכריע? אמר רב נחמן, זוויקלה כחלה, מה שנקרא, תשפדו לשיפוט של כחל, שתוכל לאכול בשר וחלב. אמר רב, אינו עובר עליו ומותר, לישנה, קרינה של רב, אינו עובר עליו ואסור, אבל נפסק, לישנה, כמה של רב, שאינו עובר עליו ומותר, כחל מותר. וראינו שיש מקומות שעושים. כאילו, זה לא גמרא, כמו הסיפור רק עם בסוף, ראיתי לקמר בחיסדה, אמר לי, אמר לי, מה אתה דרב די... וכאילו בא בתונה למה אכלת, זאת אומרת שבאזור שלהם הם אסרו את זה. שיש כאלה שהיו מקומות שלא אכלו חל, כן. כן, אבל שכן. עכשיו, אנחנו מדברים פה על מערבו בדלקת תחילה דיעבד. לכאורה המשנה אומרת, קוראו, לא קראו, אני עובר עליו. אז איך רב נחמן מתיר צוד בשיפוט בלי קריאה? אז יכול להיות שהקריאה היא השיפוט. כשאתה משפד משהו, אתה יוצר סוג של קריאה. אבל ודאי זה לא קריאת שתיבה. אנחנו עוברים לראשונים. מי מהראשונים מתיר כחל? למעשה כמעט כולם. מתירים כחל? כן, בדרך כזו אחרת, בישול, צביעה, קריאה, שתי בערב. רגע, בואו נזכור. קריאה שתי בערב, מה קורה? אין חלב. אם אין חלב, אז מה יש לדון? אתם רוצים לעשות רבנות חשש, אפשר לדון בזה, אבל זה חשש. אבל אנחנו דיברנו על בשר וחלב, על ילדה שרוצה לטעום טעם בשר וחלב, לא מישהו שקרשתי בערב, שעטף הביח וכו', לקח את הזה ובסוף הכין. סליחה, בסיפור של ילדה הוא אומר לה, בלי שטיפה, כסים מתגרש? לא מצוין. לא מצוין כלום, כתוב שתשבדו לכחל, עוד פעם, אני מתחיל מהסיפור של ילדה שחייב להיות שם חלב כדי שיהיה טעם חלב. אחרת מה הוא אומר לה? קחי כחל לטעום בשר וחלב. רן סביקו זה גם שיפוט.
רש"י אומר שהזביקו לשיפוט. ככה כל לא שהוא אמר תזרקו לזה, כאילו. מה? תבשלו לה. כן. לא, אני אומר, בין כך ובין כך, בסוף כשהיא רוצה לטעום טעם בשר בחלב, חייב להיות חלב בבשר. אם שיפדת, הוצאת, קראת וכו' ואין חלב, אז אין חלב, אז זה לא דיון בבשר וחלב. לא, קשה לי עם מה שאתה אומר. כי כשהוא אומר אדם בשר וחלב, זה בדיוק כמו שהוא אומר עם אישה גרושה. אישה גרושה, יש לה הכר, יש לה רזומה של אישה שהייתה עם מישהו. לא, ההבנה שלך של אישה גרושה, אני לא בטוח שהיא ההבנה שלהם. כשאתה אומר, יש מישהו שרוצה אשת איש, אז אתה מדבר על מים גנובים עם טאקו. מה לא מדברת על זה? מדברים שהוא רוצה פלונית, שהיא נשואה. אז אומרים לו באופן עקרוני, חתן עם גרושה. לא, אם היא תתגרש וכולי, בחיי בעלה. זאת אומרת, יש מצב שהוא מצב של איסור. אבל הוא לא טוען, אבל בסדר, הוא מתחתן עם גרושה, הוא לא טוען אם חס וחלילה טעם אשת איש. אשת איש זה איסור, תבינו. ילדה בא ואומר, אני מדברת על המציאות הטבעית. אני לא מדברת איתכם עכשיו על איסור אשת איש. יכול להיות שמדברת על זה שאישה היא בעולה, ואז בגרושתה היא תותר. זאת אומרת, זה לא, ילדה אף פעם לא תדבר על מקום שהיא רוצה את האיסור בדווקא. אבל כל הרעיון שלה הפוך. תן לי את אותו דבר מציאותי וטבעי בהיתר. לכן אין עניין מציאותי באשת איש. זאת אומרת, אשת איש זה הגדרה איסורית. אז גם פה אין מה מציאות של חלב. אז שאתה יודע, אין מה מציאות של חלב. אבל אז אין טעם חלב בבשר. לא, זה מזכיר טעם חלב. לפי מה? כמו שאישה גרושה מזכירה אשת איש. לא, זה לא שאני חושב שלא, זה פשוט, זה עניין שלהם בעולה או לא בעולה. זה מקום, לא, אי אפשר להסביר את המקרה של גרושה אם לא תסביר את המקום המציאותי טבעי של זה. כל אחד מהמציאויות פה, דם אתה רוצה טעם של דם, חזיר אתה רוצה טעם של חזיר. אם יגיד לך חזיר, תביא לו סויה סחוס של רקמה שפיתחו היום בהנדסה של סטייקים, זה לא רלוונטי. היא מחפשת את אותו טעם בדבר המציאותי, לא מדברת עכשיו על איסורים. היא בדיוק הרעיון שהיא מנסה לבטא. העניין באיסור הוא לא לאסור את הטעם, אלא אם יש לך טעם מקביל שהוא מותר, אלא לאסור את החזיר בדווקא. ולכן אתה חייב, באינן ללמיכל ביסרא בחלבה, אני רוצה לאכול בשר וחלב. אתה אומר לה, לא, תאכלי בשר שפעם היה לידו חלב. מה שהם עמדו ביחד, אחד ליד שני בקרב. זה לא רלוונטי. לכן אני אומר, חייבים להסביר צורה שבה היא תואמת טעם של בשר וחלב. תראה, גם הטענה של כל אוכלי אבי זה כזאת. שזה באמת מה שעושה אותו בהרבה מסוים מיוחד. שמצד שני, השאלה אם התירו להם בלי שתיבר וכו', זה כבר יהיה דיון, וזה על בסיס אולי הרבנות באה והחמירה היום. אם זה בלי קריאה, בלי שתיבר וכו'. נסתם, לא לעשות את זה. מה זה? נסתם, הם לא החשיבו את זה כמו שצריך, והם הגיעו למחוזות אחרים, אז אולי טוב כך, נעצור פה. יכול להיות, אני לא יודע כדי, כשאתה קורא צד אחד של התמונות השני, אתה לא יכול. מה המדינה שהוא לא קרה? באמת, היה קרוא. כן, כן, ודאי. מה המדינה שהוא עשה את זה בכלל? נכון, שכל זה עוד דיוק מבפנים. איך זה? סליחה? לא הבנתי. הדבר בעצמו אומרת, היה נתן קרוא שהוא לא קרא את ה... אולי התכוונה לקריאה שני בערב, כי כמו שהרב אמר, קריאה בעלמא יש, כי זה שיפוט. אני מדבר על זה משהו אני מדבר על החלב. אני מדבר על השקיפה. נכון, אני לא מוצא את החלב. אתה מסכים עם זה? לא, השיפוט לא פה. לא, זה גרוע, מה זה לשתות אם לא קראת? יש לך, חתכו לה את הכלי, אתה יכול להפוך אותה ככה, ולשתות, מה הבעיה? זה סגור. איך סגור? מה, אתה לא לוקח את כל השיפוע הזה מקצה לקצה אצל הבהמה ואתה מתחיל לגלגל אותו כמו בסרטים. מדובר פה שלקחו את כלי, כמו בסיפור אחר כך עם מורב חסדה, ואני נכון שזרקו את כל העתידים כי הם החמירו על עצמם. האמת, בסיפור שלנו, לא מוזכר שרב חסדה שטח אותו. הוא לא יודע, ישר עשה מנגל. זה בשר וחלב. אני אומר, איך שלא תברח, אני אומר, ילדה, כל שאר הדוגמאות, ואני מסכים עם הדיוק של עידו, מבחינתי הדיוק המרכזי היא רוצה טעם בשר וחלב, בלי שיש חלב אין טעם בשר וחלב. ולכן ברור שמדובר פה, זה הכחל. אלא עוד פעם צריך לחלחל לתודעה, הסיפור הוא חלב, שחוטו, איננו אסור מדאורייתא, זה לא חלב. אבל זה חלב, זה לא חלב. זה בדיוק הרעיון, שתבין שהיסוד פה חלב מקבל את השם חלב, מישהו יצא החוצה. דם מקבל את השם דם, בו יש כבר דיון. ברגע שהאדם יוצא, צריך את הדם לחסות, כיסוי הדם, כי האדם הוא בנפש יכפר. אבל הדם ביסודו כבר במקומו הוא אסור. למה? כי האדם הוא בנפש יכפר, כי כל איסור אדם בבסיסו הוא הביטוי שהתרתי לכם את החיה שהייתה אסורה, באיסור של
תחילת התורה, כל ירק השדה לכם נתתיו, נאסרו עליכם אכילת הבשר, הטלתי לכם את הבשר והדם הוא הנפש, כי בדם הוא הנפש יחבר ולכן הדם הופך להיות אסור. ולכן ודאי שהדם הנמצא בגוף החיה בכללותו הוא אסור מבפנים, בניגוד לחלב שכל עניינו הוא חלב שיצא החוצה. היציאה שלו החוצה היא זאת שמגדירה אותו כאסור. בסדר? ולכן החלב הוא היתר ורק בחיבור, נכון? עכשיו זה עוד פעם מה שאמרנו, למה דווקא בבישול בשר וחלב תאסרה התורה? לא כתוב לנו, אבל סברה הגיונית בעיניי מהי? כי לבשל בשר וחלב, מה זה לעשות? זה להחזיר את החלב אחורה, להפוך את המערכות. אתה לוקח יותר ויותר, אם תחבר ותערבב אותם, הם בסך הכל עבורך מעורבבים, אבל אין חיבור ביניהם. אם אתה מחזיר את החלב לתוך הבשר, אתה עושה תהליך של החזרה של משהו שיצא החוצה והמניקה פנימה. וזה בעולם ההסברים שהבאנו מעט מהסוד למי שרוצה, זה חיבורים של חסד ודין וכו', לא נכנסנו לזה בלמידה, אבל בעולם מה שאמרנו שכל פסוק בתורה שלו פשט רמז דרש בסוד, זה היסודות שעובדים בחלב אימו. זה המקום של הערבוב שקיים שהוא בעייתי, ולכן התורה נקטה בלשון בישול, וזה כן קשור אלינו, דינית רק המבושל נאסר. אבל במה נאסר המבושל? 3 פעמים חזרו על בישול, ולכן הוא אסור בבישול, בהנאה וכך. אז אם אנחנו חוזרים, אז הגמרא הזאת מה אומרת? אין איסור, מותר. אמר רב מותר, רב נחמן תעשו לשיפוט. אתם רוצים להבדיל בין בישול לצלייה? גם זה לא פשוט פה, זה קיבה שבישלה בחלבה. אז מאיפה כל גדולי הראשונים באים ומעמידים כל אחד בעמדות שלהם, איך זה לא בסדר? אתם רואים פה מקום שאפשר לבשל חל בבשר? מישהו מגדולי הראשונים שמתיר את זה? בלא קריאה, בלא שתי בערב, בלא כלום? מאיפה צומח עולם הראשונים? וזה עוד פעם עכשיו לפתח מה זה עולם